מצפה רמון. ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. כמה כיף להיות כאן, ברוך השם, שתמיד נגיע לכאן לבשורות טובות ונשמע ישועות ונחמות אמן ואמן. אני באמת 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 נרגש להיות כאן. ראשית כל, זה שיעור שני שלי כאן הערב במצפה רמון. מקודם היינו ככה בדרשה מאוד מתוקה פה במרכז שלכם פה בשוארמה. והיה לי מאוד מאוד טענו ככה בשיחת חברים ומשפחה על כל המצב שאליו הגענו בדור שלנו ואיך עוצרים את הדרדור והטלטול והירידה החדה הזאת לכיוון מטה. ובעזרת השם כאן ככה בשיעור מול אנשים ככה שכיף לראות אותם, יש כאלה שהפעם הראשונה, יש כאלה שראיתי אותם בשיעורים קודמים שלי, יש כאלה פה שבאמת באמת השתבח שמו לעד שאני מזהה אותם כבר שנים בשיעורים שלי. אני באמת נרגש להיות כאן אצל המשפחה היקרה הזו שנורית כבר שנים עוקבת אחרי השיעורים, מפיצה את השיעורים, מזכה את הרבים עם השיעורים. וגם הערב הזה ככה לבקשתה הוא כולו להקדשת ההורים היקרים לבריאות, לחיים טובים, ואריכות ימים ולהצלחה. ובעזרת השם כל השיעור הזה הוא ביוסף בן סעידה, אליס בת נורית ואלכסנדר בן מרה, ולהבדיל, להבדיל, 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 לעילוי נשמתה של החמה היקרה בלה בת שרה קוגן, זיכרונה לברכה, בתוך כל נשמות נפטרי ישראל אמן ואמן. בנוסף היא מקדישה את השיעור הזה להצלחת בעלה היקר, להצלחת הילדים בוריס בן בלה, דניאל בן נורית, איפה דניאל? הוא פה? שהיום חוגג ברוך השם את יום הולדת 21 שלו, השתבח שם הולד, אז מזל טוב. מגיע לו, היום יום הולדת, היום יום הולדת. גדל בשנה הבחור. ולהצלחת לינוי בת נורית. שיזכו בעזרת השם לבריאות, חיים טובים וארוכים ושמחה בכל, אמן ואמן. אמן ואמן. זה האבא? אה, לא. מי האבא? אתה האבא, השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד. קהל קדוש. מצפה רמון. אני בדרך כלל מכבד את המזמינים של השיעור, כדי שיבחרו נושא שהם מעדיפים אותו. ואם אומרים לי, סומך עליך, תעשה מה שאתה יודע, רוצה או מבין, משתדל לעשות ולהתאים את עצמי לקהל הקדוש, אם הוא לא אני נמצא ויושב. אבל היום הגעתי דרך ארוכה מאוד, דרך שכמו שאמרתי מקודם בשיעור הראשון, אני לא רציתי או רוצה להגיע למצפה רמון לחינם או בשביל שאיך שהגענו ככה נצא. כל שיעור אני רוצה שנצא עם משהו טוב יותר או פחות רע מאיך שנכנסנו. וגם כאן הערב במצפה רמון בשיעור שהכנתי אותו ודרשתי אותו או חלקים ממנו, אני חושב שלא היה זמן מתאים יותר לדרוש את השיעור שאני אדרוש היום כאן במצפה רמון מולכם. זה שיעור שהוא לא רק צו השעה, זה שיעור שלצערי הוא כואב, יכאב לשמוע אותו, אבל כמו שאמרתי, שבאים לרופא מצפים לרפואה. אתה לא תצא ו... תרצה לצאת כמו שנכנסת, ככה לצאת. אתה בא לרופא, אתה רוצה לצאת בריא ולא חולה. ואף אחד לא בא לרופא שהוא בריא, רק שהוא חולה. המטרה היא שבאים לבית בית כנסת, בית המדרש, בית מקדש מעט בימינו, זה להוציא את עצמנו מהחולי שאליו הגענו. בין בנפש, בין בגוף, בין במחשבה, בין בראייה, בין בשמיעה, בין במעשה. בין פיזית, בין רוחנית, גשמית. בית כנסת, מתכנסים בו אנשים שרוצים רפואה, ישועה, בקשה. אנשים שרוצים להתקדש. מקום אחד שאוסף את כולם ככנישת אחדה, לוקח את כולם קבוצה כאיש אחד בלב אחד, עם מטרה אחת. לצאת טובים יותר, להתקרב יותר, להשמיע ולהישמע. ושאחרי השיעור הזה הקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו וזעגותינו
ויצילנו מיד הרשעים הארורים, אין שמחוץ עלינו ובתוכנו אמן ואמן. קהל קדוש, אומר הרבי מסתמר, וכך הוא היה אומר, רק בחסדי השם יתברך, רק בחסדי שמיים, ישנם עוד מעט יהודים שאומרים עוד שיש בורא לעולם. בספר ליקוטי הדור האחרון, זה ליקוטים של דור שבו בא משיח, אומר הרבי מסתמר, רק בחסדי שמיים, אם לא חסד הקדוש ברוך הוא, כולנו פה היינו בגדר כופרים. אומר הרבי מסתמר, עם כל מה שאנחנו עוברים, שומעים, רואים, מקשיבים, מסתכלים, בטבע, באמת, היינו צריכים להיות כולם כופרים. כולם בחוף נודיסטים. כולם שוגעים בראש. כולם חולים. כולם מפגרים לגמרי. עם כל מה שמראים לנו, עם כל מה שמוכרים לנו, עם כל מה שמאכילים אותנו, עם כל מה שהופכים עלינו, בטבע של כל אחד ואחד שיושב כאן, עם כל האסונות שהוא שומע, אסון מירון, אסון בטריבון הערב שבועות, אסון ואסון ואסון והוא ואסון ואסון וקורונה, והוא נפל, והוא נפל, והוא מילוד, איש החסד, סרטן בכל הגוף, ואתה אומר בואי נה, עם כל מה שאני שומע היום, שקורה כמעט בכל בית, טוב, רע, דתי, מסורתי, חילוני, בכל מקום, צרות רבות. אומר רבי מסתמר, אומר הקודש קודשים הזה אומר, אומר רק בחסדי השם יתברך, ישנם עוד מעט יהודים שאומרים עוד שיש בורא לעולם. בדור שיבוא משיח יהיו מעט שיגידו, יש הקדוש ברוך הוא. מעט שיודו בזה, שהכל בידי שמיים. מעט שיגידו, הכל זהו. היום אתה רואה בטלוויזיה, מי שאומר בעזרת השם, אז אומרים לו, לא בעזרת השם, בעזרת המכון הביולוגי, לא, הוא אומר בעזרת השם, היא אומרת, אולי גם. אסור להגיד בעזרת השם היום. רמטכ"ל בצבא הגנה לישראל, שהולך להקריא איזשהו מכתב מרגש, משהו שהוא מקריא, איזשהו טקס כניסה לצה"ל. החיילים שלנו זה קודש קודשים. מי שמכיר אותי יודע, אני רואה את חיילים, אני מתרגש לא פחות מאשר אני רואה, אני רואה, לא יודע את מי, קודש קודשים. ואתה רואה, בדרג הבכיר, אסור להגיד את המילה בעזרת השם. מפחיד להגיד בסייעתא דשמיא. אתה רואה היום בדרג הבכיר, אתה רואה את הבוגדים הכי גדולים, זה ניצבים במשטרה, זה מפכ"לים. רמטכ"לים, סגני אלופים, הבוגדים הכי גדולים של התורה ועם ישראל יוצאים לך מהאחים משפיעים. אסור להגיד שם השם. אסור להיות יהודי, להתנהג יהודי היום, מה פתאום, חס ושלום. אומר הרבי מסתמר דע לך, רק בחסדי שמיים יש עוד אנשים שאומרים שיש בורא לעולם. זה גם כן נס גדול מן השמיים בדור הזה. כי בגודל ההסתרה וגודל ההתנגדות שיש ליהדות מבית ומבחוץ. רבי מסתמר לפני יותר מ-100 שנה. לא 100 שנה, יותר מ-30-40 שנה. 50 שנה כותב את זה. אתם מבינים מה אנחנו שומעים פה? אנחנו שומעים פה שאומר הרבי מסתמר, בדור שבא בו משיח, תהיה דת בעולם הכי קטנה. הכי קטנה זה היהדות. אין דת יותר קטנה מהיהדות. הדת הכי קטנה זה יהדות. מלא הודים, מלא מוסלמים, מלא נצרות, קתולים, זה מלא, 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 מה שאתה רוצה. הכל יש. הדת הכי קטנה זה יהודים. יש כמה מיליונים בודדים. וירצו להילחם בה, התנגדו אליה, ירצו לרמוס אותה, להגיד אין אותה, היא לא קיימת, היא מזויפת, אין אלוקים, מבפנים ומבחוץ. איזה בושה. אני מכיר אנשים מהציונות הדתית. איזה אנשים. איזה אנשים. תלמידי חכמים, קודשי קודשים. בנו לדורות, בנו קודש קודשים אני מכיר. וכמה זמן, כמה פעמים צעקתי. אמרתי, תדעו לכם, יש שם דברים, השם ירחם. הם בעצמם מדברים איתי, הוא נשמע, השם ירחם, לא חלמנו שיצא אויב כזה. הולך,
בן אדם עם כיפה. אמרתי את זה עכשיו במסעדה שהיינו. יש לך ראש ממשלה בלי כיפה. בלי כיפה. אין לו כיפה. ויש לו כבוד לתורה, ערכים, מוסר ויהדות. ראש ממשלה בלי כיפה. אבל יש לו כבוד לתלמידי חכמים, יש לו כבוד לרבנים, יש לו כבוד לימין, יש לו כבוד לבני תורה, יש לו הכנעה, יש לו שם השם שגור, בלי כיפה. ואתה רואה בן אדם עם כיפה, מהקלקול של הדת, עם כיפה כמו פטריה, שממש צמחה במים, הולך להמליך לך פה את כל שונאי הדת בישראל. הולך להיות פה המלכה של כל שונאי הדת בישראל. הולכת להיות פה ממשלה גרמנית שלא רוצה לשמוע את שם השם. שאני צעקתי על מפלגת מרץ לפני שנים, אמרתי שהם קיימו הלכה, אמרו לי, לא, לא יפה, אתה לא יפה, אתה מדבר, אתה קיצוני, אני קיצוני, אני. אמרתי, הם קיימו הלכה בשולחן ערוך, הרי כתוב בשולחן ערוך, בהלכות מזוזה, שאין לשים מזוזה במקום תמה. אסור לשים מזוזה במקום של מקלחת, שירותים, לא שמים מזוזה בפתח. מקום שיש בו תומה, לא תהיה מזוזה בשער של הפתח, לא שמים. ואני אמרתי שסניף מרץ בתל אביב, לפני שנים הורידו מזוזה, והם קיימו בזה מצווה. הם קיימו הלכה. אמרו לי למה? אמרתי, כי סניף מרץ זה כולו פח אשפה. זה כולו בית שימוש. אמרו לי, לא יפה, לא יפה ככה. עם ישראל, יהודים. זה יהודים. כל מי שבוחר בהם, תומך בהם, חלק מהם, זה גרמני. זה יותר גרוע מנאציזם. מה שאמר היטלר הם מעיזים להגיד בפה מלא. חוק במדינת ישראל מוגש לכנסת. הגישה אותו תמר זנדברג, שם רשעים מרכב ימח שמה, שלה ושל דומיה. חוק שאם יש אדם שיקרב קטין לתורה או יחזיר אותו בתשובה, יקבל מאסר בפועל של עד חצי שנה. יש דבר כזה בעולם? בדובאי אין חוק כזה. בתימן אין חוק כזה. בגרמניה הנאצית לא היה חוק כזה. בארצות הברית לעולם לא יהיה חוק כזה. ברוסיה אין חוק כזה. באוקראינה אין חוק כזה. ופה מעזה ישראלית תומכת פלסטין, הולכת לבתי אבלים של מחבלים, מתפללת בקברי מחבלים אצל ערפאת, שונאת דת ויהדות, פה! אומרת לך, אם יבוא יהודי, איזה כל יהודי, שינסה לקרב קטין לדת, זה מיד צריך להתלונן עליו למשטרה, להגיש עליו כתב אישום, לשידול קטין, לקירוב ליהדות. וזה יהיה מאסר בפועל של חצי שנה. עכשיו הבחור, הגבאי פה, הבחור יניח תפילין לילד רחוק. הוא עלול, אתם יודעים מה זה? אם אני הייתי אומר לכם את זה שזה יקרה בישראל לפני 5 שנים, אתם הייתם אומרים לי שאני הזוי. נורי צדיקה, אתם הייתם אומרים לי פה שאני הזוי. אני יש לי הזיות שאני כנראה יוצא שער מנשה. שאני כנראה עברתי שיגעון. לא, זה לא בגרמניה. זה לא ברוסיה. זה לא באף מקום בעולם, זה בישראל 2021. להיות תמך חופשי בארצנו הם רוצים. שנהיה חופשיים מתורה ומצוות, שלא נקיים פה כלום. ואני שואל שאלה, אם ילד קטן אנחנו מחזירים אותו בתשובה, קטין, קטין, כן, קטין. הלוואי הייתה נלחמת על חוק למי שפוגע בקטינים באינטרנט. הלוואי היה פה חוק למי שפוגע בקטין בגופו. הלוואי הפוך חוק הזה, שמכניס 30 שנה לבית סוהר, מי שנגע בילד, בן קטן, בן גדול. חוק הזה לא, אין פה. היום אנסים פדופילים, אחרי שנה יוצאים. זוג אחים פדופילים שאנסו כבר כמה וכמה ילדים. היום גרים בבית,
מתכוננים לאונס ולפדופיליה הבא שלהם. אין פה חוק. אבל אם ילמדו אותך להניח תפילין, או יחזירו אותך בתשובה, זה, אתה הולך לבית סוהר. זה הגיוני. זה הגיוני. ושמעתם פה איזה נורמלי שמביא הצעת חוק נורמלית לעבריינות ברשת? אתם יודעים כמה עברייני מקלדת יש פה במדינה הזו? אתם יודעים כמה עברייני מקלדת שגומרים אנשים בבית מתוך המחשב, יושב כמו זומבי על המחשב, כותב כמה דברים, גומר את כולם, מפיץ שמועה דרך המחשב, לשון הרע דרך המחשב, הכפשה דרך המחשב, שולח סרטונים של ילדות שעשו טעות פעם אחד, ילדה טעתה בשיא הטיפשות שלה, עשתה איזה סרטון עם הבן זוג שלה. מטונף מי שמציע לילדה לעשות דבר כזה. מטונף מי שמציע לילדה להצטלם. מטונף מי שמבקש תמונה מילדה. מטונף מי שמבקש ממנה סרטון שתעשה לו. מטונף מי שדורש דברים כאלה. מטונף על הדרישה. נבלה על ההפצה. למה אין חוק? שמי שמצלם דבר כזה, או מפיץ דבר כזה, 30 שנה בצוהר כמו רוצח. הרי זה לרצוח את הנפשות של עם ישראל. זה לרצוח ילדה לכל החיים. היא כל החיים תלך בבושה על מה שהיא עשתה מול מצלמה. אם זה עבר לאחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, זה הרשת. היא לוקדת אותך ברי, מה זה רשת? חכה, חכה. אתה תופס דג, שתיים, בקרס. רשת, אתה תופס כמה, מאות, אלפים. זה רשת. למה זה נקרא רשת? לתפוס אותנו ברשת. היום ילדות, אני ישבתי עם אבא שהבת שלו, יש תמונה שלה בעירום מופצת. ניסה להתאבד מהבושה. בחור מטומטם בין 22-3, מטונף. הפיץ אותה. זה צריך חוק. זה צריך לעלות חוק בכנסת. שמי שמצלם דבר כזה, מפיץ דבר כזה, 30 שנה בצוהר על רצח. זה לרצוח את אותה ילדה. מסכנה, ילדה, היא טועה, היא לא חושבת. היום בשביל להיראות טוב, יעשו הכל. תמונות בפילטרים, בוטקס, שפתיים, גבות, עיניים, שיניים, מה לא? רק כדי שהיא תיראה טוב, היא תעשה הכל. איזה מסכנות הם, אין להם ערך עצמי. אין להם מודעות עצמית. אין להם ערך לגוף שלהם. נתתי שיעור מוצא שבת, במושב צור משה, מהספר הקדוש, עלי שיעור של הרב שלמה וולבה. בפרק הראשון שם, חלק 13. הרגשה בגוף, שכל התומה והקדושה של האדם זה לפי מה שהוא עושה בגוף שלו. כל השיעור היה איך לקבוע אם בן אדם קדוש או טמא. אני שאלתי אותם, בבא סאלי, היה רואה נשים? לא. היה מסתכל על אישה? לא. היה נוגע בנשים? לא. היה מתמסטל? לא. היה הולך לבר עם אף באוויר? לא. היה הולך לים ערום בגד ים? לא. אמרתי להם, כל מה שעכשיו אמרתי זה בגוף? כן. הוא עשה את זה? לא. איך אתם קוראים לו? טמא או קדוש? קדוש. כי הוא עשה, שמר על הגוף שלו. ילדה עכשיו הולכת לבר משתכרת. קדושה או טמאה? טמאה רבנו. הולכת עכשיו נוגעת בבחור ועוד בחור ועוד בחור. קדושה או טמאה? טמאה רבנו. בא לאיזה זה, מרימים אותה, שמים אותה באוטו, שהיא קוראה, עושים בה מה שרוצים. בא לבריכה, כולה, נוגעים, קופצים וזה, מסיבות, קליפים. קדושה או טמאה רבנו. אמרתם, למה היא טמאה? עשתה מה שעשתה בגוף שלה. הגוף הזה קובע אם אני קדוש או טמא. מה עשיתי איתו? שמרתי עליו? שמרתי אותו? שימרתי אותו? קדוש אני. קלקלתי אותו? השפלתי אותו? מכרתי אותו? טמא אני. טומאה או קדושה נקבעת על הגוף של האדם. כשאתה מסתכל רחל אימא, קדושה או טמאה? עכשיו תסתכל מה הייתה, הרבה גברים או אחד? שותה יין? או מביאה לבעל הבקבוק שיקדש? מה הייתה רחל אימנו? תסתכל מה עשתה עם הגוף שלה, קודש קודשים הייתה. תסתכל את הילדות של היום. ולא מספיק שהן משוגעות. אין מי שילמד אותן. אין מי שיסביר להן. אין מי שיצעק להם, אין מי שיתחנן אליהם, אין מי שידרוש להם. האמת קשה, אף אחד לא רוצה לדבר אותה. אף אחד גם רוצים, גם ששומעים, קשה. ועד שבא בן אדם, מוכיח, משנה, משפיע, מחזיר, מקרב, מיישר,
מראה אורחות יושר, מסילת ישרים, אורחות צדיקים, קו הישר, מראה לו את החיים, שם לו אותם על מגש. עכשיו אחד כזה שרוצה לקחת ילד בגיל 11, 12, 8, 9, קטין, אחד, לא יודע מה הגיל של קטין כבר עוד מדיע. פה אפשר לדעת מי נחשב קטין, זה לא הלכה, זה לפי המדיניות של פה, של הגויים. אחד כזה, אם הוא בא עכשיו לשיעור תורה, בחור כזה, ילד בן 12, 13, ואתה מקרב אותו, אז אתה הופך אותו להיות במקום עבריין, אתה הופך אותו להיות צדיק. במקום שיראה בני אור, איך דוקרים אחד את השני בתוכנית, איך עושים בנגים ילדים בני 13, איך פורצים, איך גונבים, איך שוחטים, איך משחיתים, איך רואים את כל התוכניות האלה של המין, אלכוהול, סמים וחוסר כיבוד הורים עם עבריינות. ילד כזה, אתה משיב אותו, אתה משדל אותו להתקרב, אתה הופך אותו מרע לטוב, מתאמה לקדוש, מעבריין לצדיק, מאחד שהיה עושה רע לאמא שלו לאחד שקם בפני אמא שלו, מאחד שהיה יורק על אמא שלו שמנשק את אמא שלו, ועל זה רוצים לאסור אותנו. ועל זה אומרים לי, מה אתה אומר, אתה קיצוני, קיצוני? אל תגיד אמא, אמא חשימה, שלה ושל דומיה. תראה את סבא שלך, תראה את אבא שלך, תראה אותך, מה יהיה עם הבן שלך? תראה אבא שלך, קודש קודשים, מתוק שבמתוקים, כולו חמד. תראה אמא שלך, בן פורת יוסף, תראה אותך, מה יהיה עם הבן שלך? אם אנחנו לא נהיה יותר גבוהים מהם, אלא פחות מהם, יהיה פחות מאיתנו. מה שאנחנו עושים להם, יעשו לנו יותר גרוע. וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. אתה רוצה שלום? תחזור. תפסיק. תעצור. תראה סבא, אבא, אני. ראה בנים לבניך. אתה בן של בן. אתה נכד, אתה בן של נכד של. תראה סבא, תראה אבא, תראה אני. תחשוב אם ככה קצת ירדנו, או הרבה ירדנו חס ושלום, תחשוב מה יהיה בנים לבניך, מה יהיה עם הבן שלך והנכד שלך. אתה חושב שעם השנים יהיה פה יותר טוב? מישהו פה חושב שיהיה פה יותר טוב עם השנים? סליחה שאני לא כזה אופטימי, מכילה, מצפה רמון. אני לא זקן, אבל נער הייתי וקצת התבגרתי, ולא ראיתי צדיק נעזב, אבל ראיתי רשע איך הוא נעזב מהכל פה. תאמינו לי, הייתי בבתי כלא עם אנשים שדרשתי להם דרשות וראיתי מה הם אומרים. הייתי עם הכי מפורסמים שאתם מכירים. הייתי עם מי שאתם לא רוצים. ראיתי אותם. סוף, הבנתי איך הם חיו את החיים. עברייני מקלדת, אתה חושב שזה לא לשון הרע, הכפשה? זה לא רצח? אחד משלושה יערק בל יעבור זה שפיכות דמים. אומר המהרש"א הקדוש, שפיכות דמים יש לה הרבה פירושים. מה זה כמובן שפיכות דמים? שופך דם. שופך דם, אתה יכול להגיד איזה דקירה. שופך דם, אבל מי שמתאבד בגלל שישמת אותו, מי שמחר יתאבד בגלל שפתחת עליו, מי שמחר יתלה את עצמו כי אתה יצאת עליו, מי שמחר ימות מבושה כי אתה ביישת אותו, זה שפיכות דמים, אומר המהרש"א. אתם יודעים כמה למקלדת שופכים דמים? כמה כותבים תגובות מסריחות, כמה משפילים אנשים, כמה כותבים, כמה רומסים. השם עדי, בי נשבעתי. באמת אני אומר לכם, התורה הזו שפה, נר לעיניי, כתר לראשי, בי נשבעתי. 25 דקות לפני שבת ניהלתי שיחה, 20 דקות. 20 דקות עם ילדה שהלב שלי נקרע עליה כל השבת. בי נשבעתי. בחיים שלי לא הייתי ככה בצער כמו שהייתי בשבת הזו. אני לא זוכר לא זוכר כזה צער כמו שהיה לי בשבת האחרונה. ילדה צעירה בת 20 וקצת, קצת. הייתה עם איזה בחור, גמר לה את החיים. קרא לה בשמות. קרא לה במילים, אמר לה, את כזו וכזו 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 ואת כזו ולא ילך לך, ואת אפס, ואת כלבה, ואת מקולבת, ואת חלאה, ואת, והיא מסכנה. אמרה, זהו, הלכו לי החיים, אם הוא אומר ככה, והוא כל יום החדיר לה לראש,
שנה וחצי, שנתיים, מגדיר על הראש. את כלבה, ואני יודע מי את, ואת זולה, ואני יודע מי את, ואת מקולבת, ואת תחלה, ואת בוגדת, ואת פרוצה, ואת... ואפס, מי ירצה אותך? את מכוערת, ו... שי! עברו שנים. היא אומרת, אני... כל פעם שמזכירים את השם שלו, כל פעם שאני... מזכירים לי אותו, שוב עולה לי כמה אני סמרטוט אפס ואף אחד לא ירצה אותי. אני כבר שנים אחריו, אני לא יודעת אם מישהו פעם ירצה להתחתן איתי. אני בא לשיעורים שלך, רב, אתה חושב שאף אחד לא ירצה אותי? מה אתה חושב? אמרתי לה, חס ושלום, בטח שירצו אותך. מה, צדיקה, את קדושה, אני אומר לך, אם היה לי בן, השם ידיע הייתי לוקח אותך, אם היה לי בן בגיל שלך, לוקח אותך לבן שלי. אם תמתיני עוד שנה, שנתיים שהוא יצא לשידוכים, את שידוך ראשון שלו. התחילה לבכות, אמרה לי, הרב באמת, אמרתי לה, בי נשבעתי. אני נשבע לך, שככה יהיה טוב לילדים שלי. אני אומר לך, אם תמתיני עוד שנתיים, שנתיים, את גדולה ממנו ב3-4 שנים, תמתיני עוד שנתיים שהוא יצא לשידוכים, אני מבטיח לך את שידוך ראשון שלו. אומרת לי, הרב, דע לך שאני רציתי למות לפני שבת. הזכירו לי אותו, ואמרו לי עליו, ואמרו לי ככה, ואני פשוט רציתי למות, אני רציתי למות, אני לא רציתי לחיות. יש איזה בחורה, לפני 3 שנים, מישהו השפיל אותה, בחור בן 30, השפיל אותה. השפיל אותה, היה מדבר איתה, מפרגן לה, אני. אחרי הגב שלה היה צוחק עליה, מסכנה, היא טיפשה, מסכנה, היא דפוקה, היא זולה, היא מסריחה. ואני לא עושה איתה הכל, כי היא סירחון, והיה משפיל אותה. יום אחד אמר לה, בוא נעשה איזה משהו בווידאו. נעשה, בואי, בווידאו. הלך, הראה את זה לאישה אחרת. הלך, הפיץ את זה. התקשרה לה הבחורה הזאת, אומרת לי, אני רוצה למות, הרב. הלוואי אם אלוהים אוהב אותי, שיקח אותי. איפה החוק הזה? נגד מפיצי זוהמה. איפה החוק הזה נגד עברייני מקלדת? איפה החוק הזה שמי שמבייש בן תורה צריך להיות בבית סוהר? הרי בן תורה זה אור. בני אור זה בני חושך. בני תורה זה בני אורה. צריך להיות חוק. שמי שמבייש תורה, מבזה קודש, צריך להיות בבית סוהר, זה צריך להיות בכלא. מחבל הורג אותנו, מחבל רוצח אותנו, רק בגלל סיבה אחת, כי יש לנו את התורה הזו. כמה דפוקים אנחנו? אנחנו נהרגים בגללה, מתים בגללה, אבל לא חיים בשבילה. אני רואה היום ילדים חוזרים בתשובה, האבא מתנגד. תגיד לי, אתה משוגע? אתה מתנגד לשהבן שלך יהיה נורמלי? הרי מה זו תשובה אמיתית? עזבו אתכם מה יש בחוץ. תגיד לי, אני ראיתי דתיים. אל תעזוב אותי דתיים של היום, אני שומע שיעורים שלי ועוקב. יודע, אני לא מחזיק לא מדתיים, לא מחילונים. אני מחזיק מבני אדם. עזוב אותי כיפה, בלי כיפה, אני רוצה בני אדם. ומי מלמד אותי? מי מלמד אותי להיות בן אדם? התשובה! מי מלמד אותי להיות בן אדם? מי מלמד? איזה ספר, רבותיי, מצפה רמון. איזה דת, איזה ספר, איזה הרצאה, איזה בית ספר, איזה מקום, באיזה שעה מלמדים אותי, אותך, את הבן שלך להיות בן אדם? איפה? באוניברסיטה? לא. 80% מערבים באוניברסיטה. בנות באות לשם יוצאות עם מחבל ותעודה ביד. פקולטה, מכללות. מי מלמד שם להיות בן אדם? מי מלמד שם כיבוד הורים? מי מלמד שם חינוך ילדים? מי? מי? יש מקום אחד שמלמדים להיות בן אדם. איפה שיש תורה, איפה שיש מוסר, איפה שיש הלכה. את זה לא רוצים.
את זה לא רוצים מצפה רמון. איפה החוק? איפה החוק של להכניס סוחר סמים ל-30 שנה בצוהר? איפה החוק הזה? למה החוק הזה לא מעלים? כמה הורים בוכים לי שהילדים שלהם גמורים? איפה החוק הזה? איפה החוק הזה? איפה החוק שמי שמלווה בריבית, או מי שמרביץ בגלל שחייבים לו, ומכה אנשים על חוב? איפה החוק למי שנוגע בילדה שאסור לו, או בגיל שאסור, או בכלל באיסור? איפה החוק לתת להם בצוהר? עשו חוק, העלו חוק, למי שרוצה לתקן את הילדים, לחנך את הילדים, ליישר את הילדים, עשו פה חוק שאחד כזה ייכנס לבית סוהר. זה כואב לי, שתדעו את זה. בוריס, כן? זה כואב לי. אני באמת מדבר מהכאב שבלב שלי. ברוך השם, מי שעוקב אחרי השיעורים שלי, יש לי הרבה שיעורי מוסר, הרבה שיעורי גמרא, הרבה שיעורים מספרים, אבל מה שקורה עכשיו במדינה, מה שקורה עכשיו פה איתנו, בינינו, אצלנו, מתוכנו, זה הסרטן הכי גדול שידענו. הסרטן הוא לא מבחוץ, הסרטן הוא לא מחוץ, הסרטן הוא מתוך הבית. השמאל, שונא הדת והיהדות, הם הסרטן הכי גדול של מדינת ישראל, של ילדי ישראל, של עם ישראל, של תורת ישראל ושל ארץ ישראל. אם זה היה תלוי בהם, כל המדינה הייתה של הערבים חוץ מתל אביב. כי תל אביב זה המדינה שהם בנו לעצמם. מדינה בתוך מדינה. שיורים לירושלים או תל אביב, פותחים מלחמה. אבל שנים תושבי שדרות, שנים תושבי שדרות, שנים תושבי אופקים, עוטף עזה, בלונים, שריפות, טילים, מה לא? זה פני המדינה. המדינה היחידה בעולם שיכולה להוציא 6,000 תושבים מהבית מגורים שלה, להעביר אותה לקרוונים, בשביל להביא שלום מדומה, שקירב יותר את הלחימה ואת השנאה. זו המדינה. כך נראים המדינה. כך נראים שולטיה. כך נראים. ככה הם נראים. לכן ככה אנחנו נראים. אם לא כל אחד בבית שלו ישנה, אתם תראו תוצאות הרבה יותר חמורים. אתם תראו פה אסונות בכל בית, בכל מקום, בכל הבתים. כי אם יש דבר אחד שיכול לשנות את הגרף הזה, זה תורה, מצוות ומעשים טובים. יש רק ספר אחד שיכול לגרום לילד לעמוד בפני אבא שלו ולא להושיב אותו. לנשק לו את היד ולא לירוק עליו. לחבק אותו ולא לדחות אותו. לנשק אותו ולא לבעוט בו. לטפל בו שהוא זקן ולא לשלוח אותו לבית אבות. להחליף לו טיטולים ולא לזרוק אותו לאוקראיניות. יש ספר אחד שאת זה רוצים לקחת מאיתנו במדינה הזו. יש הלכה אחת, יש דת אחת, יש אמונה אחת, יש מקום אחד שעושה את כל הטוב בעולם. וזו תורה, מצוות ומעשים טובים. הכי תורה מכולם. ואת זה השמאל, את זה הציונות פה, המלוכלכת, המזובלת, הרדיקלית, הסונאת, רוצה לקחת מכל יהודי ויהודי שנמצא כאן. הילד שלך חזר בתשובה, אתה צריך לעשות סעודת הודיה, סעודת הודיה לעשות. הבן שלך חזר בתשובה, אתה צריך לשאול את עצמך, מה עשיתי טוב, מה עשיתי, מה זכיתי? הבת שלך חזרה בתשובה, אתה צריך ללכת לכותל, חודש, חודש, לא לעזוב את האבנים.
להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, שזכתה הבת שלך במקום ברים ומועדונים, מדרשיות וילדים צדיקים יהיו לה. זה מה, אתה צריך, אתה משוגע? אתם, אנחנו פעם חשבנו? חוק! ימח שמם, חוק! שמו להם ראש, גאוותן, שרוח, פטריה על הראש. פרצוף הציונות, עם כיפה, המלכת השמאל בישראל. איזה בושה. הורוביץ יהיה לך בקבינט. חטיפת חיילים, לתקוף? לא, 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 נחזיר אותם בעוד כמה שנים. ככה תראה המדינה. אלימות כנגד יהודים, נו, בוא נפנה את העיר. עיר מעורבת, מיותר, נעביר אותם למקומות אחרים. לוד תהיה רק של ערבים. אקו, רק של ערבים. יפו, רק של ערבים. לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, עד שתישאר רק תל אביב. זה מה הם רוצים. אנשים עושים בדרך למצפה רמון, דימונה, בר שבע, מפחדים בדרך מהבדואים. פורצים, גונבים, שודדים אותם, מקים אותם בדרך. מחבל יכול ללכת לכנסת, פה במדינה הזו. ואחד כמו מיכאל בן ארי, אסור לבחירות. איזה שיגעון זה. דוקטור מיכאל בן ארי. אני לא יודע אם יש אוהב ישראל יותר גדול מזה. זה מהציונות הדתית, זה הדבסט שבדבסט שביהודים זה. הרב ברוך מרזל, זה הדבסט שבדבסט באהבת ישראל. עם ישראל, יהדות ישראל, תורת ישראל. זה הרב ברוך מרזל. זה לכנסת מוקצה. אבל כל השהידים, המחבלים, אחמד טיבי, שרוואהווה, מהווהווה, כל השמות של ההווה וההווה, כולם כן. אתה מבין איפה אתה חי? אתה לא חי בגרמניה. אתה חי בגרמניה, הגרמניה של הגרמניה בישראל. חיילים פה צריכים לקבל לא 300 שקל. לא 600-700 שקל. חיילים צריכים לקבל פה מזכורת של, של, של בכיר בכנסת. בכיר, אתה מבין מה אני אומר לך? 20,000, 30,000, זה כל חייל צריך לקבל. חייל משחרר מהצבא צריך לקבל בית. חיילים מה מקבלים היום? 200-300 שקל, עניים לאוכל, רעבים לאוכל. אין כבוד לצבא, לחיילים הקדושים האלה. אין כבוד אליהם. ההפך, רומסים אותם. אומרים להם, קבלו מכות, תבליגו, הבלגה, הבלגה. עד שתראה שאתה הולך למות, רק אחר כך, אולי תגן על עצמך. זה מדינה, זה טמטום. עולם הפוך. עולם הפוך. וזה מה שאומר הרב מזדמר. אומר לך בדור האחרון, זה גם כן נס גדול מן השמיים, זה יהיה נס. שבדור הזה בגודל ההסתרה וגודל ההתנגדות שיש ליהדות, מבית ומבחוץ. ואשרי מי שנותן דברי תורה, הוא מוכיח את ישראל בדבר ההסתרה הזו. אומר, ואשרי מי שמאיר את ישראל להתעורר ממה שהולכים לעשות לנו פה. ממה שכבר עושים פה. אני לא באתי לעורר פה. זה נורית ובוריס קוגן. הם אלה שביקשו את השיעור הזה. מה שדיברתי פה היום זה לבקשת המזמינים של הערב. אשרי אלה שיזמינו את השיעור הזה. שלא באנו פה לדבר על כל מיני העולם יפה ועולם ורוד וכולם צדיקים והשם אוהב אותנו. אני רוצה להגיד לכם משהו, אני לא מתבייש להגיד לכם. מי שיקרא קצת בנביאים, הקדוש ברוך הוא כועס עלינו מאוד. מרחם עלינו אבל כועס עלינו, מאס. מאס, מאס, מאס. מאס. ממליכים אויבים אנחנו, תומכים באויבים אנחנו, הולכים פרנסים ערבים במקום פרנס את האחים שלך, הולכים בוחרים באנשים פטריות במים, במקום לבחור באוהבי ישראל, אוהבי המים, התורה באמת. אחד כמו איתמר בן גביר, אני מפחד שיפסלו לו את האפשרות מחר להיות בכנסת. אני מפחד שאחד כמו בצלאל סמוטריץ' יגידו לו, אתה קיצוני, אתה פנאט. דבר מתורת ישראל, על אהבת ישראל, נהיה פנה. אבל מי שמדבר על נגד ישראל, זה בסדר, זה נורמלי.
זה בנט עם פטריה. על הראש הולך להמליך את כל שנאת התורה. תוהו ובוהו. סדום ועמורה פה. תראה לאן הגענו. חסדי השם יתברך שישנם עוד מעט יהודים שאומרים עוד שיש בורא לעולם. יש כבר מקומות, אל תזכיר את שם השם פה. אל תזכיר פה את שם השם. פה אל תזכיר, פה לא מזכירים. הייתי באילת, אצל זוג שהתמודד באיזה תוכנית פעם, רצים למיליון משהו. משפחת לוי או כל זוכר זוג, באילת, ליאור. אמר לי, דע לך, ככה בינינו הרב, אמר לי, זה היה מוקלט, כן, אבל אמר לי, זה ידוע, מה? אתה יודע כמה חותכו בעריכה את שם השם, בעזרת השם? הייתי אומר, לא, אני עושה תפילה, לא מעניין אותי, אני עכשיו, אני חושבתי תפילה. כמעט עיפו אותי מהתוכנית. אל תזכיר פה את שם השם. שם השם פה לא. אתה יודע, אתה עם כיפה היום איזה קידוש השם אתה עושה? אתה מתנהג יפה עם כיפה, איזה קידוש השם? כל דבר שאתה עושה, אתה אומר בסייעתא דשמיא, בעזרת השם, אבא שבאה, כפרה עליך אבא. עזוב אותך שטויות, הכל בעזרת השם. זה קידוש השם. אומרת הגמרא, שמשון היה אהוב השם, רק מסיבה אחת. היה גיבור, כן, היה. אבל סיבה אחת שהיה אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. לא היה אהוב כשמשון. לא היה גיבור כשמשון, לא היה חזק כשמשון. לא היה מוצלח כשמשון, לא היה יפה כשמשון. למה? שם, השם היה שגור בפיו. יוצא לקרב בסייעתא דשמיא, בעזרת השם יתברך, אבא שבשמיים. כל מה שעכשיו אני אעשה זה בזכותך. אני הולך להתחתן עכשיו, אבא, לא יודע, אני לא יודע, הלב שלי, אבל אבא, אבא, אני יודע שזה הכל היא ממך, אבא, זה הכל אתה, אבא. אין שום דבר מבלעדיך. אין עוד מלבדו. מלא כל הארץ כבודו. קדוש ברוך הוא, אנחנו אין. אתה המלך ואנחנו אין. ככה. אומרת הגמרא, זה אהבת הקדוש ברוך הוא שמשון. זה היה גיבור. כל מקום אני מזכיר את השם יתברך. חוקים שיהיו חוקים נורמליים פחות. כשאנחנו נתחיל להיות נורמליים אחרי השיעור הזה, מצפה רמון. אתה רואה את אח שחזר בתשובה, תפרגן לו. אתה מבזה אותו? יש לי סיפור של שני אחים. אחד היה דתי, אחד חילוני. התחלף. ההוא חזר בתשובה, ההוא חזר אחורה. והתחיל לרדת עליו, מה אני הייתי שם, איך אמר לי הבחור הזה? אמרו, רבנו עברו 21 שנה. אח שלי התחתן, אני התחתנתי, הוא גרוש פעם שנייה, עם 4 ילדים משתי נשים, ויוצא עם גויה גמור כולו. ואני נשוי לאשתי 7 ילדים, ובן פורת יוסף יש לי חיים דבש. כמה הוא ביזה אותי, היום הוא מבוזה. כמה התבזיתי, היום אני התעליתי. מבזים אותך? תגיד תודה רבה שמבזים אותך על זה שאתה יהודי. זה בדור האחרון. אבל תזכור, מבזים אותך כי אתה יהודי. כבר לא יבזו אותך כי אתה הולך למצעדי גאווה. זה גאווה! כבר לא יבזו אותך כי אתה אוכל במסעדה לא כשרה. זה טוב מאוד! כבר לא יבזו אותך כי אתה... לא יבזו אותך. אתה הולך עם מישהי קטנה לך ב-40 שנה, סבאלה, לא יבזו אותך. יבזו אותך על דבר אחד. על שיש לך כיפה ואתה מזכיר שהשם הוא אחד. על זה יבזו אותך. ואנחנו פה לשבת ולהבין שמהיום אותנו לא מבזים. ומי שמבזה אותנו שיבזה. כי טוב אחרי דבר מראשיתו. נראה איך הם יסיימו. נראה איך אנחנו נסיים. נראה מה יהיה דיננו ומה יהיה דינם. נראה לאן אנחנו נלך ולאן הם הולכים. הם הולכים והם הולכים. אלה לבאר שחת ואנחנו בעזרת השם למקומות טובים. תהיו גאים שאתם יהודים. שמחו שאתם יהודים. ואל תתביישו להגיד, יימח שמם על השונאים. היטלר אומרים עליו יימח שמו. ישו אומרים עליו יימח שמו. למה אומרים עליהם יימח שמם? למה יימח שמם? כי הם רצו את שם השם להוציא מהעם. ישו רצה להוציא את שם השם. היטלר רצה להוציא מאיתנו את שם השם. וצעקנו שמע ישראל בגטו. צעקנו שמע ישראל אפילו שעבדו עבודה זרה. והיום יש את ישו ואת היטלר ואת סטלין
ואת שונאי הדת הכי גדולים, המחבלים השהידים, המחבלים הכי ענקים, מתוכנו השמאלנים, הרדיקליים, הארגונים, קרן חדשה, פורום חילוני, שלום עכשיו, בצלם, ממומנים במיליונים, מיליונים ממומנים, להוציא אותנו מדתנו ויהדותנו. ואנחנו כאן בכסף קטן, בפרוטות, במעט, בשיעור מצולם, חד קטן, להציל את העם שלנו, העם הנבחר. שיעורים אלה זה הצלה למי שנופל, מתרסק, מאבד ומתכוון להתאבד מדתו. הם יבואו עם מיליונים. אנחנו נבוא עם מצלמה, עם בני תורה, עם בני עם ישראל האוהבים והאהובים, ונדרוש לרבים את מה שכתבו רבותינו הראשונים, שבחסדי השם עוד יש מי שמזכיר את השם, ובחסדי שמיים בהסתרה, שקופצים עלינו בחוץ ומבפנים במיוחד, יש את אלה שמעזים להגיד את האמת, למרות שזה לא קל, למרות שאפילו לפעמים אתה אחד. אבל אחד הוא תורתנו, אחד הוא אלוקנו, אחת היא דתנו. אנחנו מתים על זה. אני מבקש לכם, אל תמותו על זה. תמותו על זה, אבל תחיו עם זה. כי אם לא אנחנו, הוא ראה בנים לבניך, לא יהיה שלום על ישראל. אם נגדל את בנינו והם לבנינו לתורה, שלום יהיה. ואתה כבר רואה שאין שלום בינינו, אין שלום עלינו, אין שלום מעלינו, אין הגנה, אין הצלה, אין כלום. כי איבדנו את הבנים שלנו, איבדנו את הדרך שלנו. נחזיר עטרה ליושנה, ויחזור השלום עלינו ועל כל ישראל, ונאמר אמן. קהל קדוש, תודה שהזמנתם אותי. אני מקווה שהיה שווה. אני מקווה שעניתי על הבקשות שהתבקשתי. לחבר הכל בשיעור אחד שלא אני, כפרה עליו, אבא שבשמיים. אבא, הקדוש ברוך הוא, שכולנו נראה אותו. אנחנו לא יודעים נצא מפה מה יקרה. אנחנו לא יודעים, אני במצפה רמון הייתי לפני חודשיים, שלושה. נסעתי דרך ארוכה כדי לזכות משפחה שהתחננו שאני אגיע. ומכאן נסעתי בחזרה לבית שאן. היה פה איש מבוגר בן 70, אולי חלק מהמשפחה שלו נמצאת כאן אולי? מישהו מכיר את הסיפור הזה שהייתי פה? דבוש, דבוש, דבוש. נפטר, לפני חודשיים, שלושה. יותר, יותר, אני, זה כבר אין לי ערך של זמן. הייתי אמור לבוא ביום חמישי למצפה רמון, כל הכבישים פה היו סגורים. היה הצפה באותו שבוע. הצפות ככה, וזה היה כמעט הרגע האחרון. רק אמרתי, מוצא שבת, אני לא יכול, זה דרך ארוכה. מול יום ראשון קמים. יום שני בבוקר קמים, יום ראשון השיבה. אמרתי, איך אני אבוא יום ראשון? יש שיעור בבית שאן. השתבח שמו לעד, זכיתי. הגעתי עד מצפה רמון, פה ממש מתחת להרים שם, איפה שהרים, בקצה שם? כן. הגעתי, דרשתי, יצא אשתו אליי עם הילדים. אני רוצה להגיד לך, בעלי היה אוהב אותך אהבה ענקית, מעריץ אותך. ותמיד היה לו חלום, לבוא לשיעור שלך. רצה לבוא פעם אחת לאשקלון, לא יצא לו. פעם אחת רצה לבוא ככה, לא יצא לו. רצה לבוא לזה, לא יצא לו. ואתה גם לא הגעת לאזור ולא יצא לו. בבית חולים הוא אמר, יש לי חלום אחד, לראות את הרב רוני. ולא יצא לו. אמרתי, טוב, לפחות בימו במותו, אם לא בחייו, במותו. הוא אומר, ידע לך, אנחנו בשבעה. היום נגמר השבעה. והיום הרגשתי שהוא פה בשבעה הזאת נמצא פה. כשהגעת, הרגשתי שהוא פה. ממש התרגשתי. הייתי עם הבת שלי, עם סופיה, נסעתי איתה בחזרה, הייתי עם דמעות בעיניים. אמרתי לה, רק בשביל זה היה שווה לחיות. לשמוע ששימחתי על מנה וזה שהגעתי לשיבה של בעלה. וגם לשמתו של דבו שתהיה בצרור החיים, צרורה אמן ואמן. מצפה רמון, תודה רבה לכל מי שהזמין אותי לכאן הערב. אני בדרכי לדימונה לעוד שיעור שלישי היום. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שיצאנו פה מחוזקים. שיצאנו פה יותר אוהבי השם, אוהבי יהודים. ונלחם על הדת שלנו. עד יומנו האחרון, עד יציאת נשמתנו, עד שנגיע לבורנו ואלוקנו, וניתן דין על כל מה שחווינו ועברנו בחיינו. והלוואי שנבוא עם השיעור הזה, אבא.
בוריס, אתה ואשתך נורית, תבואו לשיעור הזה. תגיד, אבא, היו שונאים. היו לך שונאים. היו לך מתנגדים. אבל למדתי עם אשתי באותו יום פה, בתאריך הזה, למניין הגויים, 31 לחמישי, עמדנו פה במצפה רמון וזיכנו את ישראל בין מי שהיה, בין מי שבבית עכשיו שומע. אשריכם ישראל. הרבו כמוכם בישראל. מזכי הרבים, תומכי השם, אוהבי השם, נלחמים מהצד השני. מי שנלחם בדת שלנו, אתם נלחמים בו על הדת שלנו. אשריכם. מי שרוצה כמוכם להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033, או 054-55-66-028. מי שרוצה לקבל עדכונים, מתי נהיה, איפה נהיה, פלקטים, כתובות, תקצירים, שיעורים, השיעור הזה כשייצא, כבר תוכלו לקבל אותו אחרי שהוא יעבור עריכה בעזרת השם. אם אברהם לא אסף אותו, הוא יותר ישתבח שמו לעד. אז בעזרת השם, מי שרוצה להתעדכן, 050-63-22-263. אני אחזור לעדכונים, שלחו עוד, תשמרו את המספר הזה בזיכרון קודם כל. 050-63-222-63. שמרו את המספר בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. דניאל, איך היה השיעור? אני חושב שאם אני לא טועה, התפללנו עליו אז עבר איזה תאונה או משהו, זה יכול להיות זה? נכון? עכשיו עלה לי ככה הזיכרון, שעבר איזה תאונה והיה בית חולים, ואמרתי לנורית זיכוי הרבים, והתשובה, ואחרי זה, ויעמוד לכם לזכות, אני זוכר שזה היה, נכון? לא טועה, זה הבחור. והנה, השתבח שמו לעד, הוא איתנו. ברוכים תהיו קהל קדוש רבי חנניה בן הקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש